יצא לי שזה משהו שאפילו ההורים שלי לא יודעים. שלושה ימים ישנתי על ספסל בפארק וושינגטון. פשוט לא היה לי יכולת כלכלית, ולא רציתי גם להכאיב להורים שלי. אני מגיל שש מצייר. אני מצייר כל הזמן נשים, והבנתי שאני ממש אוהב לצייר עיניים וריסים ושפתיים. כשאני מאפר אישה, אני שוכח שהיא קיימת מולי, אני פשוט מרגיש שאני מצייר על קנבס. אני דור רפאל, ב-37. ב-2010 החלטתי שאני עוזב את הארץ. אמרתי, אם יש עיר שאני רוצה באמת, לטוס אליה, זה ניו יורק. החלטתי בניוארק, מרוב שהייתי חרדתי, שכחתי את הטלפון, את האייפון במטוס. התחלתי לבקש מאנשים ברחוב, ודאתי שיחה. זה ההתחלה שלי בניוארק. שלחתי מייל ל-Next Models. Okay. זה בעצם הסוכנות הכי גדולה בניוארק. יש לה מחלקה לאיפור למאפרים. הם רוצים שאני אבוא. שבוע אחרי זה התקשרו להגיד לי, יש לזוג בנות שאני צריך ללכת לעשות להם איפור, ואז כאילו באתי, והם היו נורא נחמדות, שוודיות כאלה, ואמרו לי, אנחנו עכשיו בתחילת דרכנו, הוצאנו להיט, וזה נקרא I don't care, I love it, איקונה פה. יומיים אחרי, ולי אימייל, יש איזו בחורה שקוראים לה קיארה פרני, אפילו לא קראתי את זה נכון, אבל כי לא משנה מזה. קיבלה אותי נורא יפה, ואז היא מאוד אהבה את האיפור, ואמרה לי בואו נעשה סלפי. אז ישנו על המיטה, אז היא כזה דחפה אותי למיטה, ושכבנו כזה ככה, ועשינו סלפי מלמעלה, והיא ילתה את זה באותו רגע, וזה עשה לי שמות באינסטגרם. בום בום בום, מלא פולוורס, מלא מלא פניות. ואז הבנתי לאן נכנסתי. כבר התחלתי לעבוד עם מגזינים, ווג טורקיה, GQ USA, עבדתי עם הצלם המפורסם, מרסלו קנטו, שהוא הצלם של קים קרדשיין, קיילי ג'נר, התחלתי להפיר את פיפת הרמוני, התחלתי להפיר את ג'ייסון דרולו, התחלתי להפיר את ג'ון לג'נד, התחלתי את הקליפ של אדמירי, וואקה ביי. פניתי מאנשים שהיום מנהלים ומכתיבים את האופנה העולמית. זה לא צחוק. הייתי בן אדם בודד. אני שנים בלוס אנג'לס, בלי זוגיות, בלי דייטים, בלי אהבה, בלי מישהו שיחבק אותך בלילה. הבנתי שאני לא יכול לשאת את זה. חסר לי פשוט את החום ואת האהבה הזה. אני רוצה לחזור הביתה. אמא, חתיך שלי, ירון שלי. לא, no, יש לכם מאפר צמוד. כן. עם כל הכוכבות של הוליווד ואת. נכון. כן. היא רק לא יודעת מה זה הכוכבים האלה. אבל זה מסיבה פשוטה שגדלנו ממש כחרדים. אני הייתי פאות. הייתי תמיד ישיבה. גם עשיתי מכינה קדם צבאית, שזה גם עוד יותר לחזק אותך בדעת. וסוזי פה. Give it to me, I'm worth it. הייתי פה שנים. באמת? שנים. קודם כל, למי שלא הבין איך גדלתי ככה, הנה, יש פה תלמוד ירושלמי, מסכת פאה. פאה? אנחנו נפגשנו בשבושים. כן. יודעת מה זה שבושים? לא, אני מסתכל. שבוע הישיבה. אז אני ראיתי כליאור, ובעצם זה לא היה ליאור, ראיתי סוזי, ממש. אני בדיוק. נכנסת להגיד להם שבת שלום. אלמש. רפאל תמיד היה לו את החלום שסוזי תהיה הכי אקדום אגב. זהו, והוא פשוט בנה איתי את הדמות הזו. ראו שאני שונה. הייתי נשי קצת יותר, עדין יותר. אני קשה לקבל, אבל אני קשה גם בגלל בעלי. אני לא מוכן לקבל את זה עד היום. אתם צופים בתוכנית רשת חדשה שהולכת להיות סוחפת ומרתקת. אם תשאלי אותי מי החלום שלך להפר, אני כבר לא אגיד ביונסה ושמיונסה. אני אגיד החלום שלי להפר היום את האישה שמעולם
לא איפרו אותה ולא סלקו אותה ולא הלבישו אותה, ולעשות הבדל בחיים שלה.